בעוד מספר חודשים, קיבוץ חצרים יהפוך לבית החדש של תושבי בארי המפונים, ואנחנו רוצים לומר שלום לאביב ויעל, בנות דודות, בנות 10, אביב את מקיבוץ בארי ויעל את מקיבוץ חצרים, ועכשיו תהיו ביחד אחרי שאביב את ומשפחתך פונתם מהקיבוץ בעקבות אירועי ה7 באוקטובר. איך זה מרגיש, הבית החדש? בסדר, אני רק מחכה לחזור לסביבה קיבוצית. לסביבה קיבוצית, לקהילה, ויעל, איך אתם מקבלים אותם שם בקיבוץ, את החברים החדשים? אנחנו מקבלים אותם בלב פתוח, מוזמנים, ואנחנו רק מחכים. מה אתם עושים בינתיים כדי לעזור להם להיטמע ככה בקיבוץ שלכם? התרגלתם כבר לרעש של המטוסים? אמנם בארי זה יחסית קרוב, אבל לא שומעים את זה כמו בחצרים. כן, התרגלנו כבר. כן? יעל, איך קבלת הפנים הייתה? מה עשיתם לכבודם? היה קבלת פנים גם בים המלח אצלם, שהיינו כולם ביחד, כאילו אצלם במלון, וכאילו כולם באו והיה מפגש. איזה יופי. ואתן מתכוננות כבר להתחיל את הלימודים יחד, לפגוש את החברים החדשים, או שככה לאט לאט? לאט לאט. אני דווקא ממש רוצה כבר שכולם יבואו ולהכיר חברים חדשים, גם כל החברות שלי רוצות וגם כל הילדים בקיבוץ רוצים. נכון. יפה. טוב, אז תודה שדיברתן איתנו. שיהיה לכן המון בהצלחה, ותשמרו על החיוך המקסים הזה שלכן. ושבת שלום. שבת שלום. תודה.